מזל טוב, יובל! מה? מזל טוב? מה קרה, מקס? מישהו נולד? מישהו זכה בהגרלה? קיבלת מתנה לכבוד יום הנישואים של סבתא שלך? מה? לא, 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 אני רק מקריא לך את ההודעה שדני שלח לנו לוואטסאפ. אה, אוקיי, אז תמשיך, קדימה. אני מקווה שאתה לא שוכח שיש לי עוד יומיים בר. מה? לא הבנתי. יש לו עוד יומיים מה? בר! מה זה בר? לא יודע. אולי הוא מאמץ איזה חתול בר? או אולי הוא קנה בר מים? אבל למה הוא מזכיר לי את זה? אולי תמשיך לקרוא את ההודעה, מקס? מצווה בשעה 20:00. מצווה בשמונה? איזו מצווה עושים בשמונה בערב? לא ידעתי שיש מצווה להגיע בשמונה. ידעת שיש מצווה כזו? לא, מוזר מאוד. תן לי להסתכל לגבי בהודעה ברשותך. אוי, מקס, אתה כל כך מצחיק. מה? אין מצווה להגיע בשמונה? לא, לא, לא. כתוב כאן, מזל טוב, אני מקווה שאתה לא שוכח שיש לי עוד יומיים בר מצווה. בר מצווה! מה זה בר מצווה? כן, בר מצווה. נערים בגיל 13 חוגגים בר מצווה, ונערות בגיל 12 חוגגות בת מצווה. אבל מה זה בעצם אומר? מה זה אומר? זה אומר שבגיל הזה הם מתחילים להתחיל להתחייב במצוות. איזה יופי! אז ביום שני ב-8, דני מתחיל להתחייב במצוות. נכון מאוד. שמונה מצוות? כמה שיותר, יותר טוב. למשל, מגיל 13, דני מתחיל להניח תפילין בכל בוקר. איזה יופי טופי! באמת סיבה למסיבה. תגיד, יובל, גם לבובות יש בר מצווה? לבובות יש בובת מצווה. מה עוד עושים בבר מצווה? עולים לתורה, מברכים ומתחילים להתנהג כמו ילדים וילדות גדולים ואחראים. וואו, זה כל כך מרגש. אז דני כבר קנה חליפה ועניבה, ומחר הוא חוגג בר מצווה. גם דינה תעשה מסיבה חביבה, כי בגיל 12 תחגוג בת מצווה. הם כבר מתחילים להתחייב במצוות. מעשים טובים והחלטות טובות. יש! תודה.